זאת אומרת שאנחנו צריכים לצפות, לייחל. כי לישועתך קיווינו וציפינו כל היום. אנחנו רואים את זה בתפילה, שלא יהיה חס ושלום מדברים שקר. צריך לצפות, בונו של עולם. לייחל, אסור לנו להתייאש. ויאמן העם. עם ישראל האמינו. האמינו בקדוש ברוך הוא, האמינו בגואל. האמינו בגאולה שלהם. לא איבדו את התקווה, לא איבדו את האמונה שלהם. עם כל הצרות, עם כל האיסורים, עם כל הבעיות. ואותה הרי אי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר. אנשים לא מבינים מה זה מצרים. לא מבינים על איזה סוג של רוע מדובר כאן. היו שוברים להם את העצמות. היו קורטים להם ידיים, קורטים להם רגליים, מורידים אוזניים, מורידים אף. לאישה היו נותנים לעשות עבודה של איש, נותנים לה לעבוד בבניין, לאיש עבודות של אישה. זה היה אחד הסברות, מה זה הפרח הזה? אישה בהיריון נותנים לה לעבוד, להרבב בכוונה את הטיט ברגליים, יודעים שהיא צריכה ללדת, התינוק אומר המדרש היה נופל לתוך הטיט והיה נדרס ברגליהם. אתם יכולים לתאר לעצמכם רבותיי על מה אני מדבר. אם אדם עושה לבנים, חסר לו לבנה אחת, מכניסים לו את התינוק שלו בפנים, חסר את הלבנה, שמים את התינוק שלו בפנים. פרעה הראיה הצטרה פרעה והיא בימים הרבים מהם ויעמוד מלך מצרים ויענכו בני ישראל מן העבודה. מה זה נמי ויעמוד שנצטרה במצורה חשוב כמת. והיה רוחץ בדמן של 150 תינוקות בבוקר, 150 בערב. אנחנו אומרים מספרים, אנחנו לא יודע מה זה 150 תינוקות, לא מה זה 300 תינוקות. מישהו להבדיל ראה פעם בתוך תינוקיה בבית חולים. כמה יש שם? 50 תינוקות? 60? אתם מתארים לצלכם מה זה 300? אתם יודעים איזה כמות זאת? ושוחטים אותם יום, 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 עושים איזה בריכה, והמנובל הזה יושב בתוך הבריכה של הדם הזאת, של לחוץ מצרעתו. מי שיכול לתאר את האימא הזאת, את האבא הזה, את המשפחה הזאת, מה הם עוברים, שהם יודעים שהבן שלהם עכשיו הפך להיות איזה גיגית בשביל המנובל הרשע הזה. אותה הסברים יומיומיים. והם חיים עם זה יום, יום. והם לא מאבדים את התקווה. והם עדיין ממשיכים, רבותיי, את הילודה. מי הולך ללדת בזמן כזה שיודע שזורקים לו את הבן ליאור? מה אני ילד שזורקו אותי ליאור? מה אני ילד שישימו אותו בתוך הלבנים? מה אני ילד שפרעה ישחט אותו וישים אותו? מה אני ילד שיהיה גדל, אפילו אם יחיה גדל ויהיה עבד ויסבול? למה? אבל הם חיים אמונה. והם עשו את מה שהשם יתברך מבקש. הקדוש ברוך הוא אמר, הוא אמר ויהי, אומרת דמרה מסכת שבת, הוא אמר ויהי, זו אישה. הוא ציווה ויעמוד, אלו בנים. מה אומרת? שם ציווה אני עושה. מה אני מתערב? אני יכול להגיד משהו? וכמה יולדים? לא תגיד יולדים. שנה אחרי שנה, כל 9 חודשים מביאים 6 בקרס אחד. מדרש סופר. בני ישראל פרו, וישרצו, וירבו, ויעצמו, במאוד, מאוד, 6. או-הו, אמרתי לכם, 10 שנים, 60 ילד. אתה צריך לקנות בניין, לא דירה. תחשבו על המציאות. והם לא עושים חשבון, רבותיי, והם לא חושבים. ובזכות נשים צדקניות נגלו אבותינו במצרים. בזכות נשים צדקניות. מה הם עשו הנשים הצדקניות? תחת התפוח הורתיך, שמה חיבלתך עמך, שמה חיבלה ילדתך. המדרש אומר, הבעל לא היה רוצה להיות עם אשתו, לא רוצה להזדקק. למה, מה אני אביא ילדים ככה בשביל מה? הייתה באה אישה, אומר המדרש, מביאה מראה. מתקשטת, אומרת לו, תראה, אני יותר יפה ממך. ככה הייתה התעסקת איתו, מביאה אותו לידי מציאות של זה, נותנת לו שם לאכול, לוקחת מים, היה בפנים דגים, ווואי, השתבח שמון לעד, וככה כל שנה. מאיפה יש לך כוח, גברת, לחשוב על זה? הרי זה אימא, מי יודע איפה הילדים שלך יהיו? שם צדקניות. מה השורש של המילה צדיק? אומר הבעל שם טוב, מצדיק את קונו. הוא אומר, אני מצדיק את השם, מה הוא עשה זה טוב. אני מבין משהו? שאמר אני עושה. אי, אבל מה עכשיו? מה אכפת לי? אני לא מתערב. בעדי כבשי דרחמנה למלאך. מה ידי מפקידת עביד? מה נכנס לחשבונות שמיים? אמר מספר את אחרי סקייה המלך. מה מספר את ברכות? סקייה המלך, שהיה מלך שלא היה דוגמתו. איזה מלך צדיק. אבא שלו היה רשע מרושע. מי זה אבא שלו היה? אחז יחזקיהו. אחז היה אבא של חזקיהו. למה קראו לו אחז? שאחז דלתות של בתי כנסיות ובתי מדרשות. נעל את הדלתות. אמר מי שיעסוק בתורה נקרא אותו בחרב. אתם יודעים מה חזקיהו עשה?
מה אומרת חזקיהו עשה כמה דברים? וחכמים חלק הודו לו, חלק לא הודו לו. כיתת נחש הנחושת, הודו לו. גנת ספר רפואות, הודו לו. גירר עצמות אביו על מיטה של חבלים, והודו לו. אתם יודעים מה עשה לאבא שלו? כדי שיהיה לו כפרה? היה מלך אבא שלו, אחז. גרר אותו על מיטה של חבלים מבסוסים, בשביל שיהיה לו כפרה. והודו לו. כך מותר לעשות לאבא? הודו לו, היה רשע בשביל לתקן אותו. ולהו מה הוא עשה? הפוך מאבא שלו. לקח חרב נעז וחרב בבית המדרש ואמר, מי שלא יעסוק בתורה ידקר בחרב הזאת. ותקום מדן ועד בר שבע ולא מצאו לו תינוק ולא תינוקת, לא איש ולא אישה שלא בקיאים בהלכות תרומה וטהרה, בהלכות הכי קשות, כולם בקיאים. ועם כל זה, בא אליו חזקיה ישעיה בן אמוץ, נביא. אמר לו, צב אל ביתך כי מת אתה ולא תחיה. מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא. מה זה מת אתה ולא תחיה? ראיתם פעם אחד מת שחי? מה זה המת החי? מה זה מת אתה ולא תחיה? אומרת, מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא. זאת אומרת, גם את העולם הזה, גם את העולם הזה. מה? זו תורה וזו שכרה, אני שרבצתי כל כך הרבה תורה ועשיתי מה? והטוב בעיניך עשיתי ששמח גאולה לתפילה, כך גמרא בברכות, הכל עשיתי, זה מה שמגיע לי? לא, למה? הוא אומר לי שיהיה אמן, לי שיהיה הנביא. הוא אומר לו על שלא עסקת בפריה ורבייה, אתה לא התחתנת, אתה לא התחתנת, אדוני, כל מי שלא עוסק בפריה ורבייה, כאילו מעיית הדימות וכאילו וכולי, נתן לך כבר הרבה. אז צב אל ביתך, תכין צבא, עוד מעט תמת. אתם יודעים מה זה? זה עכשווי. זה ממש. צו, תוסי, חין צבא. אומר לו חזקיה המלך, תקשיבו טוב על התשובה שלו. אומר לו, תראה, אבל זה לא פייר. כי אני ראיתי ברוח הקודש, שהילדים שיצאו ליצאו ילדים רשעים. אז מה, התחתן של אוויר ילדים רשעים? וכן לא התחתן, לא סתם לא התחתנתי. שאני סתם, חס ושלום, עובר על מצוות השם. מי רוצה שלא ילדים רשעים? אני צריך מישהו שיבוא, יעשה, הוא לא מספיק, אבא שלי היה מדרוב, אני אביא יום שוגעים? לא רוצה. אמר לו, תשמעו את המילים, רבותיי, וזה מילים שכל יהודי צריך לחרות לעצמו במוח. בהדה, קבשה, דרחמנה, למלאך, מיידי מפקידת, אביד. מה זה בהדה, קבשה, דרחמנה, למלאך? רש"י אומר, דברים עומדים בכבשונו של עולם. דברים שאין לך השגה בהם. בדברים של כבשונו של עולם, שחשבונות שמיים, למה לך? מה אתה נכנס? ראיתי, לא ראיתי, יש מסגר הרירות, השם אמר לך להביא ילדים? תביא ילדים. היית ראש ירושעים, זה לא העסק שלך. מה שאתה מצווה, אתה צריך לעשות. בעצם העובדה שאתה מתחכם, אין לך כלל מבא. שמעתם איזה מושג? מפחיד. אמר לו, טוב, אם ככה, יאללה, תביא את הבת שלך, תחתן איתה. איזה שידוך, שאתה בא שמולד, לא יכול לצפות ישעיה בן אמוץ לשידוך יותר טוב מזה, המלך, הצדיק הזה, חזקיה. מה אומר לו? אי אפשר. מה אי אפשר? היא לא חתן טוב? לא, כבר נגזרה גזרה. אמר לו בן אמוץ, קנה נבואתך וצא. כעס עליו. למה? כך מקובלני מבית אבי אבא. תקשיבו טוב למילים הבאות. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים. יש שיבוד מצרים, יש קורונה, יש מורונה, יש פופקורן, יש לא יודע מה. מה זה מעניין? חרב חדה על הצוואר. מלמד שלא היה חסר אלא חיתוך הצוואר בלבד. כך הם יהיו יושפט מלך יהודה. יושפט יצא למלחמה ביחד עם אחיו. המלך שיצא איתם במלחמה אמר, תשמעו, אתם לא יורים באף אחד במלחמה. זו מלחמה נקודתית, רק את אחיו אתם מחפשים לראות בו. הגיעו, תפסו בטעות בגלל שהיה במרכבה עם אחיו, תפסו את מי את יהושפט. שמו לו חלב חרב על הצוואר, ויצעק יהושפט אל השם ויעזרו. אומרים חז"ל, מה זה ויצעק יהושפט אל השם? מלמד שלא היה חסר אלא חיתוך הצוואר בלבד. קלטו שזה לא, הוא עזבו אותו. מכאן למד, אפילו חרב חדה מונח על צווארו של אדם. החרב כבר פה. מה חסר? רק... זהו, רק לעשות עריפה. אל ימנע עצמו. אמר לו, אחי, אני מקובל מבית אבי הבא, ממנו, מיהושפט, אתה אומר לי ש... אתה אומר לי גזירה גזירה? מה, השם שלח אותך לספר לי את זה בשביל מה? שאני אדע? שלח אותך שנתקן את מעשיי! צא החוצה! מיד, ויסב חזקיהו פניו אל הקיר והתפלל, מלמד שהתפלל מקירות ליבו. והתחיל להתפלל השם, ואז הקדוש ברוך הוא החזיק את השמר שחורנית. השמש חזרה אחורה. והראה לו הקדוש ברוך הוא שהוא מוסיף לו שנים על חייו, וכך היה. ואז הלך חזקיהו המלך והתחתן, ונולדו לו שני בנים, כמו שהוא ראה ברוח הקודש,
אבל מה הוא עשה? אמר, יש לו שתי בנים, אחד מנשה ואחד רב שקה, ככה שמות שלהם. ומה הוא עשה? בכדי להינצל, שהילדים שלו לא ירושעים, אמר, אני אטפל בהם. אפילו שהיה מלך, מלך שלו עבדים, שלו משרתים, שלו חסר לו. והוא מלכים המנהיך, וסרותם מניקותיך, יש לך בעיה. הוא בעצמו, בכבודו בעצמו, בתור מלך, לא לקח, לא מונית, לא עשה, לא לימוזינה, לא תפוזינה, לא טוטינה, כלום. אתם יודעים מה הוא עשה? בוקר, בוקר, מלך בישראל, תראות עוצם הבית, מנשה פה, רב שקה פה, מחזיק להם ידם, קחתם לתלמוד תורה. נגמר הלימודים, הוא לא נותן לאף אחד, הוא לא סומך, הוא מפחד שמתקלקלו בדרך. הוא הולך חזרה, שם אחד פה, אחד פה, חוזר הביתה. אתם יודעים איזה ילדים צריכים לצאת? כל הדרך לדבר אתם דברי תורה. מה יכול חסייה איך לדבר? קודש קודשים. יום אחד, תראו איזה יצרה של עבודה זרה היה, ילדים קטנים. יום אחד הוא הולך לתלמוד תורה, הוא שומע את מנשה, אומר, רב שקה אומר למנשה, תראה את אבא שלנו, הדתי הזה, תראה איזה ידיים, איזה כתפיים יש לו. וואלה, זה, מה זה? מתאים, מה זה להקריב אותו לעבודה זרה? על הכיפה. מה שמך? אני לא גאה אותך לתלמוד תורה על הכתפיים האלה, שתלמד תורה, אתה רוצה להקריב אותי לעבודה זרה? תפס את שתיהם ועשה להם וולה. ככה, זרק אותם. רב שקל נפל, מת על המקום. חזקיה המלך ומנשה פרפר. טיפלו בו, קם לתחייה, נשאר חי. מה לסוף? רב שקה מת, באמת היה רשע. מה עם מנשה? גם היה רשע. אתם יודעים מה עשה מנשה? סגר את כל מה שיכול להיות. הרביץ עבודה זרה בישראל בלי סוף. נו, אז מנשה, אז חזקיה המלך צדק או לא צדק? לא צדק. למה? בעד הכבש דרחמן עליו. אתה אומר, זה כבוש? זה כבוש, זה מחוסה. אתה לא רואה, גם אם אתה רואה, אפילו אם אתה חזקיה המלך, אתה רואה מה שהשם מרשה לך לראות, זה מה שקטע שהוא לא ירשה לך לראות. אתם יודעים מה, הוא לא ראה? הוא לא ראה, הוא ראה שמנשה ירשה. אבל את זה לא יראו לו, שמנשה עתיד לעשות תשובה. מנשה עשה תשובה בסוף. אתם יודעים איך עשה תשובה? זה לא סתם תשובה, תשובה של חוצפנים הוא עשה. מה, מלך אשור תפס אותו, אמר, אני אראה לך מה זה. אני לא סתם ירביץ לך, אשבור לך את העצמות, יערוג אותך, אני אעשה לך מוות, שכל העולם לא יזכור, לא ישכח אותי. לקח דוד, אתם יודעים מה זה דוד? סיר, ענק. שם בפנים בן אדם, לא רואים אותו, הוא בפנים. הוא התחיל לדגן אותו. עכשיו, הוא התחיל לדגן אותו, הדליקו את האש, הוא התחיל להיות חם ברגליים, אז הוא מתחיל לרקוד דעסה. חי, בניתם, מנו, רוקד. אהווה, אהווה, חם לו. הוא מתחיל לצעוק, אלוהי עמון, ענני. אמרים לו, ממתינה, תפוס. אלוהי מואב! לא בבית. אלוהי זה, אלוהי מצרים, אלוהי גיהנם. לא היה אלוהים בעולם שלא הזכיר. מי יענה לו? אין, אמרו לו, עזב, מת, חולה, קורונה, גוסס. אף אחד לא עונה. תשמעו באיזה חוצפה הוא בא לקדוש ברוך הוא. תקשיבו טוב, מה אומרת חוצפה כלפי שמיה מעניה? חוצפה כלפי שמיים מועילה. תראו מה הוא עושה. הוא לא פונה לקדוש ברוך הוא בי... ועכשיו, משרף לו הרגליים, זהו, מתוגן. נו, דבר! תגיד לי, נו, השם! אתם יודעים מה הוא עושה? תקשיבו אותו, מה זה חוצפן. לא יודע אם אתה קיים, אבל תראה, אבא שלי אמר לי עליך משהו. אם אתה קיים, אז תענה לי. ואם אתה לא תענה לי, מפחיד להגיד את זה, אה? בר מינן, אתה בדיוק כמו כל אלה שהזכרתי, כמו הם כלום, גם אתה כלום. אני במקום הקדוש ברוך הוא מוריד לו פיגול לתוך המוח. אבו קשה! אתם יודעים מה קרה? באותו רגע, מלאכי השרת אומרת, הגמרא, סגרו את כל השמיים מפני תפילתו של מנשה. לא? חוצפן הזה, סגרו את השערים! סגרו הכל. מה כתוב בפסוק? ויעתר לו השם, וישיבהו ירושלים עלי מלכותו. אומרים חז"ל, ויעתר לו, ויחתר לו. מלמד שחתר הקדוש ברוך הוא חתירה. מתחת כיסא כבודו, אתם יודעים מה שנקרא מערוף מאחורה, בלי שיראו, שלא יראו, הושיט את היד, ושלף את מנשה. קיבל את התשובה שלו. מה קרה? הסיר שהיה בתוכו, ראיתם פעם סרטים מצוירים איך ציר, פתאום אף פום! הסיר עף מאשור עד ירושלים. ומירושלים הסיר נוחת, תאר לך אתה עומד בירושלים, אתה פתאום רואה סיר, סיר של חמין. אתה בא שמולד מהשמים, שולחים חמין לשבת לכל החסידים. בטח זה חמין, טוב, יש בפנים קיגל, מי יודע מה יש בפנים קישקה, לך תדע מה יורד שם. בבלח, אתם יודעים מה זה בבלח? יש להם חומוס כל אחד בגודל של כדורסל. כזה, לך תדע מה יורד משם. רבותיי, אם סיר נופל מהשמיים, אתם יודעים איך הוא צריך ליפול? מהנפילה הוא יתרסק. הסיר עושה עכשיו נחיתה.
כמו חללית. אנשים שגיעו, מה זה? תהיה לך סיר יורד. פתאום, בן אדם יוצא מהסיר, עושה ככה, מנשה, מאיפה הגעת? מטיסה, טיסה מהירה מהשור. אה? איך הגעת לפה? לא יודע, התחצפתי. אז העיפו אותי הביתה. אתם שמעתם מה שהולך כאן? תגידו לי. זאת אומרת, בעד הקו שדרחמן עלה מלך, גם אם אתה רואה, אתה לא רואה הכל. אתה חושב שאתה יודע, אבל גם אם תהיה גדול, כמו שלא יהיה מה, לא יודע מה, עדיין הראייה שלך מצומצמת. כי השם מראה לך מה שהוא רוצה להראות לך, ויש מה שהוא לא רוצה להראות לך. אז חזקיה ראה אמנם שיהיו לו דברים רשעים, אבל לא ידע שמנשה בעל תשובה ויקבלו אותו מן השמיים. ולא רק שהוא יקבלו אותו מרזוע הקדוש, מי יושב בראש ישיבה של בעלי תשובה בגן עדן? מנשה בן חזקיה. פא, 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 פא. מי יושב בראש ישיבה שבראש הגן עדן של הנשים? שמה בתיה בת פרעה. פילי פלאות. אתם שומעים מה שזה? רבותיי, אנחנו מתייאשים. אתם יודעים מי עוד רצה להתייאש? פרשת שבוע שלנו, עד אחד שרצה להתייאש. אתם יודעים מי זה היה? לא אחר מאשר אדם שלא חטא מעולם. מי זה היה? עמרם אבא של משה. אדם שלא חטא, מת בעטיו של נחש. מה זה בעטיו של נחש? העטיו זה עצתו. עצת הנחש, בגלל הנחש, אז נגזר מיתה. אבל אם לא היה את זה, הוא לא היה מת, כי הוא לא חטא מעולם. מה עשה? וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. מלמד שעשה בליקוחים שניים. למה? ראה שפרעה גזר, כל הבן הילוד היורד תשליחו וכל הבת החיון. מה משל מה אני ילד? שיזרקו אותם למים? עמד אמרם שהיה גדול הדור וגירש את אשתו. אמר לה, אשתי מחילה, אני אוהב אותך, הכל טוב. מה? שלא נדגע לריק ולא נלד, לבהלה. מה אני? למים? משל מה? לכי לאמא שלך. ביי. ביי, ביי. עשה גירושים. רבותיי, תקשיבו טוב. אם אמרם מגרש את אשתו, זה גדול הדור. כל ישראל גירשו נשותיהם. הגדול אדום גרש גם אנחנו. כל ישראל גרושים. כולם גרושים. מה אתה עושה? מי הוכיח אותו? באה אליו הבת שלו מרים, הקטנה, ומוכיחה אותו על פניו. הייתה בת שלוש, אומר המדרש. אמרת לו, אבא, אני יכולה להגיד לך משהו? אמר לה, כן, מרים, אלה, ווז, ווז, זובסטי, מה את רוצה להגיד? אמרת לו, אבא, אתה יותר רשע מפרו. איך אפשר לדבר ככה לאבא? גדול הדור? גדול הדור! זה כמו הרב עובדיה היום, כמו הרב קניאבסקי, שיבדל לחיים. אתה יותר גרוע מפרו. מישהו אחר מוריד לה שתי סתירות. זאת פנית! אמרם שואל אותה, למה? שמעו זה אבא, למה? אמרה לו, אבא, גזירת פרעו ספק מתקיימת. ספק אינה מתקיימת, גזירתך ודאי מתקיימת. מה פרעה גזר? כל הבן הילוד, הוא יצליח לתפוס את כולם? חלק יישארו. אבל גזירתך שאתה גירשת את אשתך וכולם גירשו, ודאי שלא יוולדו ילדים. מי יותר גרוע, אתה או? אתה, שבו זה אלופה. היא ממשיכה, ילדה בת שלוש. אבא, אתה יותר גרוע מפרעה. עוד פעם יותר גרוע מפרעה? מה עכשיו? פרעה גזר על הזכרים ואתה גזרת גם על הנקבות. מי שמגרש את אשתו לא, לא בנים, לא בנות. אבל אתה גזרת גם על הנקבות. אמרה לו, אבא, אתה יותר גרוע מפרעה. מה עכשיו? אמרה לו, אבא, גזירת פרעה בעולם הזה וגזירתך בעולם הזה ובעולם הבא. מישהו אחר נותן לדעת לו שתי סתירות. לך תשחקי עם הבובות שלך, חוצפנית! אתה יודע מה הוא עשה? צודקת 100%. עמד והחזיר את אשתו, שנאמר, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי שעשה לקוחים שלים, בעצת מי? בעצת מרים. מי נולד מזה? משה רבנו. תראו לעצמכם, רבותיי, שמרם לא מחזיר את אשתו, אין משה רבנו. בעד הקו שדרחמן עלה מלך זה אפילו חזקיה ואפילו מנש... ואפילו אמרם ולא משנה מי תהיה. השם אמר, אתה עושה. אתה לא מתערב. אבל זה לא נראה לי בעין. מי ביקש ממך להתבונן עם העין בכלל? כי אין לבוא אחר המלך. המלך אמר, אתה עושה. אתה לא שואל שאלות. רבותיי, בורא עולם לימד אותנו לעשות את מה שהוא אומר. פירושו של דבר לחיות באמונה מוחלטת. פירושו של דבר לחיות באמונה אבסולוטית. אתם יודעים מה זה? אין לי שום ספק שאם השם אמר זה הכי טוב. רק אני לא מבין? אוקיי, אז אני סתום. מה זה אומר? מה אני חושב שאני מבין הכל? אם אמרם לא הבין, אז אני מבין. אם אמרם לא הבין. אתם יודעים מי זה אמרם? בן אדם לא עשה עבירה אחת.
בחיים שלו לא הרער, לא דיבר. אתם מבינים מה זה בן אדם שלו חטא בחיים שלו? אתם יכולים לתפוס? מה זה הדבר הזה? כלום! מה יוצא ממנו? משה רבנו. משה רבנו. ולא יחילה עוד הצפינו, אי אפשר להחביא אותו יותר, שמים אותו בתיבה. מה יהיה? עשינו את שלנו, עכשיו אתה תעשה את שלך. נשים הולכות ללדת, מה את הולכת ללדת? מה אכפת לי? השם אמר, אני עושה. מה יהיה עם הילדים? זה שלי? זה שלו. שלך הילדים, לא שלי. שלי? שלך. מה הם עושות? גמרא, מספרת. מה זה חסותה? שבנות ישראל היו הולכות לבעלים, נזקקות, נכנסות להיריון, יש להם שש בבטן. מה עושים עכשיו? לאיזה בית חולים הולכים? נלך לבית חולים? ירגו אותם. מה עושות? הולכות ליער ויולדות את הילדים בשדה. בית חולים שדה. כי חיות הנה. אומר רשי, אמרו המילדות הן כמו חיות. הן יולדות לבד. בטרם תבוא עליהם מילדת וילד. ראיתם פעם לביאה הולכת למילדת? לא. שור הולך, ספרה הולכת לילדת? לא. גם הם חיות. דן, גור, אריה, זנק מן הבשן. אלה כל אלה חיות אלה. זה דן שפיפון, נחש עלי אורח. אלה כל אלה חיות. אנחנו עושים חשבונות בראש. לפי מה שנראה עכשיו לעין. הם לא הסתכלו, רבותיי, האמונה שלהם הייתה מטורפת. היא הולכת לשדה, הולדת את הילדים, משאירה אותם שם, אמרת, בנו של עולם, עשינו מה שציב איתנו בתורתך, איך אומרים הכהנים, אה? עכשיו תעשה אתה מה שאתה צריך לעשות. אנחנו עשינו, הבינו ילדים, לגלל אותם בבית, יהרגו אותם, אנחנו משאירות אותם פה, אישו, עד איך קיוויתי השם, ביי, הולכות הביתה. באים המלאכים, בנו של עולם, שוגע את הילד, תראה מה עושות, יש בת שדה 800 תינוקות, מה עושים? טוב, תרדו, תפלו בהם. מלאכי שרת נהיים שמרטפים, שמעתם? יורדים המלאכים, דבש וחלב תחת לשונך, שני סלעים בידיהם, אחד של דבש, אחד של חלב, ומניקים את התינוקות. והילד, חביבי, יונק מסלע. אתה יודע איזה ילד? בריון. יונק! וואו, וואו, וואו. איזה ילדים, שתבח שמו. אתם יודעים מה זה לאכול דבש וחלב מסלע של... של ניסים של הקדוש ברוך הוא, זה כל יניקה, הילד גודל לך ישר. עוד חתיכה, ישר, נהיה בריאות. מה זה זה? יש אחד מהתלמידים שלי סיפר, נולד לו אתמול, נולד לו ילד עם שיניים. טבח שמולד, רציתי לשאול אותי, אם אין לו גם תיק, שיהיה חשר לבית ספר. כן, נולד עם שיניים. חיילו שיניים, דברים כאלו, צילם אותו, תינוק עם שיניים, שטבח שמולד. איפה יש דבר כזה? ימי משליח, הנה הגענו, גם אנחנו. יונק מדבש, מסלע. ויניקהו דבש מסלע ושמן מלחלמיש צור. איזה יופי. רבותיי, מה קורה? איפה התינוקות יהיו בלילה? בקור? בחוץ? במדבר? מה קורה? משחקים התינוקות נמצאים שם, אחרי שמטפלים בהם, מחתלים אותם, משדרים אותם, מגיע הלילה, רבבה כצמח השדה נתתיך. כמו צמח, נכנסים תוך האדמה. אין ילדים. ביום, מלאכה שרת עושים להם, את המעון עובד היום, שובר עם עונך. כולם יוצאים החוצה, הולכים לרקוד, שחק. וכל יום זה מתרבה עוד ילדים ועוד ילדים, זה אלפים. באים המצרים, הנה הילדים של היהודים, באים להרוג אותם, מבלעים באדמה. מה זה? הולכים, הילדים יוצאים, עושים, חוזרים, חוזרים באדמה. מה עושים המצרים? אומרת הגמרא, היו הולכים עוברים מחרשות גדולות, והמחרשה, יש מענית המחרשה, נכון? זאת אומרת, מענית זה מה שיורד למטה, ומתחילים לחרוש, אומרים, הנה הילדים למטה, עכשיו אנחנו נלך למחרשה, תראה מלא ראשים נתפסים במחרשה. חתיכת משוגע, עם מי אתן לך עם הבורא, אבל? רואים, לא נתפס, מה הם אמרו המצרים? כנראה שהם יותר עמוק. על זה נאמר פסוק, על גבי חרשו חורשים. מי זה על גבי? הילדים אומרים. העריכו למעניתם, המענית של המחרשה, כל רגע היו מעריכים אותה. כנראה הם שיהיו יותר עמוק. אבל... אם היא הייתה נלחם טיפש, מה? תעריך את המחרשה 200 מטר. יש למי להילחם? פרעה רוצה להילחם בבורא, פן ירבה! רוח הקודש אומרת, כן ירבה! בארץ אומרים, פן ירבה על תורה, הוא אומר, כן ירבה! אתה תילחם, כל מכה שתן בעל תשובה, יקומו 10. נתן מכה לצפרדע אחד, יוצאים 100,000 צפרדעים. עם מי אתה נלחם? פרעה אומר, אני ארוג את הבן הילוד, למה? כי עתיד למושיען להיוולד? ואומרים, אין בעיה, אתה דווקא מוצא חן בעיני, נראה לי הוא גדל בבית שלך, דווקא מאוד יפה אצלך. ואתה תגדל אותו בבית שלך, ואתה תעשה לו גי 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 גי, תעשה לו ככה.
והוא יגדל אצלך, יא חביבי. אז הנה, הנה לך. אז זה כל אחד צריך לדעת. אנחנו צריכים לייחל ולצפות לישועתו של הקדוש ברוך הוא, ואתה עושה את מה שאתה מצווה. בעד הקו שדרחמן על המלאך, אתה לא נכנס לחשבונות שמיים. שמצווה, אתה עושה. אנחנו לא שואלים שאלות. תקופה קשה, כן. תקופה מלחיצה, כן. אבל מה יצא מזה? תבח שם עולד, רק השם יודע. הכל לטובה. נשים יולדות לא עושות חשבון. היום דירה נשים, מביאים ילד אחד, אין לי כוח. ועם שתי ילדים, אין לי כוח. מי שיש לו שלושה ילדים, זה מרובת ילדים. תשאלו כל אחד מהיושבים פה, כמה ילדים היה להורים שלו, לסבתא שלו. 10, 12, 14. אני גדלתי בבית בן פורת הסוף 12, אחים ואחיות, גדלנו בבית. כל אחד היה חדר משלו. איפה היו דברים כאלה? וזה היה החיים הכי יפים בעולם. שלמות. אחד אוהב את השני. אחד שמח בשמחתו של השני. הדברים שלי הם שלך, שלך הם שלי. כמו שרבי עקיבא, שלי שלך, שלך שלה. אל תיכנסי לחדר, אל תיכנסי בארון, אל תיכנסי עליי. הכל היה. אני אמרתי לכם, אני הייתי יושן עם אחי רמי, השם ישמור אותו, היינו יושנים ראש זנן. אתם יודעים, אני פה, והוא מאחורה. זאת אומרת, הרגליים שלו בתוך הפרצוף שלי. אני עד היום זוכר את הרח של הרגליים שלו. עד היום אני זוכר את הרח של הרגליים שלו. אני אומר לכם, זה, הייתי מריח אותם נרדם ישר. זה כמו זריקת הרדמה. אבל מה, הכל טוב. חיינו בהרמוניה. אני אומר לכם את האמת. האמת אני אומר לכם. עד כדי כך, החיבור שלי עם אחי היה, היום אתה יכול לראות שני אחים, אתה, לא, אתה צריך שמישהו ישכנע אותך שהם אחים. החיבור שלנו היה כל כך גדול עד כדי כך, שכשאני הייתי הולך, הוא היה הולך איזה מקום, אם הייתי הולך לבד וחווה איזה חוויה טובה, לא הייתי נהנה. הייתי אומר, אך, איזה בסה, הוא לא פה. אם הוא היה פה, זה חבל שהוא לא ראה את זה. היית מרגיש כאילו חסר חלק ממך. איפה יש את הדברים האלה, תגידו לי היום? צערנו, לא למושתנו. כשלא עושים חשבון לכלום, ועושים את מה שהשם מבקש, רבותיי רואים ישועה. כשלא עושים חשבון לשום דבר, ודבר אלוהינו יקום לעולם. מה השם אומר, זה מה אני עושה. הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, בתורה שלו, לשמור את התורה, לשמור את המצוות. אלה החוקים והמשפטים אשר יעשה אותם האדם, וחי בהם. התורה מחיה את האדם. המצוות מחיים את האדם. בין אדם לחברו. שלמות האומה. לא לדאוג לעצמך. תדאג לכל הכלל. לכל החברה שיקב לך הכאב של השני. השני סובל. ויצא משה אל אחיו וירא בסבלותם. מה זה רש"י אומר? מה זה ויצא משה אל אחיו? וירא בסבלותם. נתן ליבו עיניו וליבו להיות מצר בצרתם. איך? היה רואה אותם. היה אומר להם, החי החי מי ייתן מותי תחתיכם. מה? הלוואי שהוא ימות במקומה. והיה נסיך, בבית של פרעה גדל, עם בגדי מלכות הולך משה רבנו. והיה מה עושה? ככה היה אומר להם. והיה מישהו שם סוחב שק, היה שם את זה מתחת ליד שלו, אומר לו, עזוב, אני אקח את זה. בלוקים הוא היה מרים. זה משה רבנו. שלמות. זה נקרא שלמות. לעשות את מה שהשם אומר, בלי חשבונות. היי, אבל אתה בבית של פרעה, מה אתה עושה? יראו אותך, יקלטו אותך, יריבו אותך, ירגו אותך, כמו שבאמת בסוף היה. מה אתה מתעסק? אתה בבית של פרעה, שב לך בשקט, תאכל, תשתה, תרגע, מה אכפת לך? מה אתה? תשמור על עצמך. לא. מה איתם? הוא לא דואג לכיסא שלו, לכבוד שלו, לחיים שלו. לא, מותי תחתיכם, מותר, מוכן למות. לא ראינו את זה בפועל? מה, הוא לא אמר לקדוש ברוך הוא שהוא ראה שהם עשו את העגל? הוא לא אמר, מכן אינה מספרך אשר כתבת? אומר לו, תן לי, אני רוצה למחוק את העם הזה, אומר לו הקדוש ברוך הוא. ערף ממני והשמידה, מה הוא אומר לו? בונו של עולם, אותי תמחוק. למה? אמר לו, אם אין ישראל, למה משה? שמעתם? זה הגדרה של מנהיג. אם אין ישראל, למה משה? הרי אני כל כולי בשבילם, ואם הם אינם, אז גם אני לא צריך להיות פה. זה משה רבנו. משה, אמרנו, למה קוראים לו משה? כי הוא נמשה מן המים. למה נמשה מן המים? מי משה אותו? בת ים.
אז איך קרא לו משה? מה איך את צריכה לקרוא לו? אם היא משתה אותו מן המים, היה צריך לקרוא לו נמשה. נכון? לא משה. משה זה אחד שמשת אחרי. לא, הוא משה. הוא אמנם נמשה מן המים, אבל התכונה שלו זה למשות את אחרי מן המים. כל מי שנפל, אני ארים אותו. אני מוכן לעשות הכל וגם ללכת במקומו, וכל מה שצריך לקרות לו יקרה לי, אבל אני אהיה כל כולי בשבילו. זה משה רבנו. אז מה הוא עושה? הוא רואה איש מצרי, מכה איש מעברי מיחב. מה הוא עושה? ואיף אין כל בחוב ארכי איש, ויתמון את המצרים ואת מנהו בחול. שם המפורש, הרג אותו. אחר כך הוא רואה שני מצרים ניצים, מה הוא אומר? הוא אומר לרשע, למה אתה כרעך? על אורגני אתה אומר, כאשר הרגת את המצרי. והם המשה, אכן נודע הדבר. הופה, אני רואה פה משהו לא טוב. אתם יודעים מה רשי אומר? רשי אומר משהו מפחיד. אומר רשי, אכן נודע הדבר, עד היום היה לי קושייה גדולה, אומר משה. אני לא מבין למה עם ישראל סובל. לא מבין למה הם סובלים, על מה? על מה הם סובלים שאיבוד? אומר, אבל עכשיו אני יודע למה, וזה באמת מגיע להם. מה? יש להם דלטור, יש פה לשון הרע. הם מספרים אחד לשני מה הולך. פרעה רוצה להרוג אותו, ואז הוא בורח. ומתי משה רבנו אומר, מגיע להם עונש. שיש דלטוריה, שיש מלשינות, שיש חס ושלום לשון הרע, וכל אחד מחפש איפה החיסרון של השני. השם התברך, עשה לנו קורונה, סגר לנו את הפה עם מסכה. שמה? כי הפה שלנו לא נקי. השם הרחיק אותנו מהחברים. אתה לא לוחץ לו יד, אתה לא מתחבק, אתה לא נפגש, מצמצמים אותנו. למה? אנחנו לא שומרים על אחדות מספיק. זה לא סתם. שום דבר הרי לא קורה סתם. אין סתם, אין סתם. יש בעל הבית פה שהכל זה מידה כנגד מידה. מידה כנגד מידה לא בטלה. אז איך אנחנו מתקנים את עצמנו? שם ציווה ואהבת לרעך כמוך. אז עוד פעם מתחילים עם חשבונות. רגע, ואהבת לרעך כמוך, את זה לא, כן, את זה לא. כמוך. אתה יודע מה זה כמוך? את עצמך אתה אוהב? אתה לפעמים אומר לעצמך, טוב, היום אני לא אהב את עצמי. אתה תמיד אוהב את עצמך. תמיד. יש לך את השלמות הזאת עם עצמך. אז למה אתה בחבר שלך עושה אחרת? שלמות של האדם, רבותיי, צריכה להיות בין אדם למקום. מה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותך, אתה עושה. ומצד שני, ידידי, אתה צריך לזכור. ההצלחה של עם ישראל במצרים הייתה שלא עשו חשבון לכלום. המילדות העבריות הולכות, פרעה מצווה אותם להיות מילדות עבריות ולהרוג את הילדים. למה אתם מסכימות? אל תסכימו לקבל את המינוי. לא, שווה לנו לקבל את המינוי שאולי נצליח להציל את ילדי ישראל. מה אתם עושות? אבל פרעה ישמע את זה, יהרוג אתכם. אנחנו עושים מה שהצטווינו. מה שתצווה, קו שדרחמנה, למה לך? מה אני צריך עכשיו להסתכן מהי? לא נכנסת לחשבונות שמיים. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כשאנחנו מגיעים רבותיי לזוויות בחיים, כן, לא, לא, כן, לעשות או לא לעשות. הלו, השם ציווה, התורה ציוותה, ההלכה אומרת, אנחנו עושים. אין לנו שאלות, אין לנו קושיות, אין לנו כלום. למה? כי אנחנו רואים חצאי תמונות. אנחנו לא מבינים תמונה. אנחנו לא מבינים לשפוט. אנחנו לא מבינים לראות דברים נכון. אנחנו לא רואים את התמונה נכון. מי שרואה תמונה שלמה זה רק הבורא. אם חזקיה המלך לא ראה תמונה שלמה, עם הרוח הקודש שלו, ודאי שאנחנו לא רואים תמונה שלמה. אז מה לנו? אתה תעשה את מה שאתה מצווה. אדם לפעמים מגיע לפיק ברכיים, וזה קורה להרבה אנשים. אני עשיתי ככה ועשיתי ככה, ווואלה, לא ראיתי ברכה, ולא ראיתי הצלחה, ולא ראיתי פה. הלו, מה אתה נכנס לזה? אולי עכשיו אתה לא רואה ברכה, אבל הישועה תגיע בהמשך. מה אתה מבין? עם ישראל, לא ראו את המצרים מאחריהם, רבותיי? מה, תגידו לי, יש סיכוי בכלל? אתה רואה את מצרים, רבותיי, רודף אחריך. אתה עבד, היית במצרים 210 שנים, סבלת מהם סבל נורא, אתה רק רואה את הפרצוף של המצרי, אתה מת מפחד, אתה נכנס לקיפאון, אתם יודעים מה זה בן אדם לראות אחד שהתעלל בו שנים, רודף אחריו, להחזיר אותו חזרה בשביל להחזיר אותו להיות עבד? אתם יכולים לקלוט מה התמונה בכלל? אלפים של סוסים, אתם יודעים מה זה באים, לאן הולכים? היה מקדימה, מדבר מהצדדים, מצרים מאחורה, לאן? יש סיכוי או אין סיכוי? הביא השכל, זהו, אתה גמור. בסדר, הלכת אחרי משה, הלכת הכל, אח שלי, שמע ישראל ועולם הבא. זה באמת ככה? לא. לא.
אתה לא יודע מה חשבונות שמיים. אף אחד לא יחשוב שבים פתאום יהיה פתח, ייכנסו למים, והשם יכניס את המצרים בפנים, ויעשה להם שם לונה פארק. גלגל ענק, ורכבת שידים, רכבת הרים, אף אחד לא חלם על זה, נכון? מי חלם? אבל הקדוש ברוך הוא שתבח שמו בתהילה, זה כבר מתוכנן מראש. איפה זה מראש? מבריאת העולם. איפה בבריאת העולם? בריאת העולם, השם יתברך מתנה עם ים סוף שיקרה לפני ישראל שיביאו למים. וישב הים מבנות בוקר לתנו לתנאו הראשון, שיתנה איתו במעשה בראשית. אח שלי, התורה מצורטטת. כל מה שצריך להיות איתך, הכל מדויק. מה נראה לך שבא לבית שם למעלה טעה בסרטוט? אין מצב, הכל מדויק. אל תדאג, אתה תלך לפי הסרטוט? יש לך GPS? סע! מה? בלו של עולם! עם ישראל צועקים למשה! אמר לו, מה תצעק אליי? מה זה מה תצעק אליי? כולם פה צועקים, מה תצעק אליי? איזה שאלה זאת? דבר אל בני ישראל ויסעו, יש GPS, אני לא מבין. סו! מה סו? ים! בסדר, כנסו! מה כנסו? מים! גלים! מי מלא? איפה נכנס? כנסו! טוב. מי קופץ? נחשון בן עמינדב. ראשון, נכנס לים. נכנס, לא קורה כלום. אני אלך, בפנים, נמות. נכנס, הגיעו לו מים לאף. אמר הצילני אלוהים, כי באו מים עד נפש, נפתח הים. שמעתם מה שזה? תראה את מה... עד המקום שאתה יכול, עשית? עכשיו מגיע הישועה של הבורא. מה אתה מפחד? סע קדימה, סע! אל תפחד מכלום, אין לך ממה, אני פה, אני איתך. מה בסופו של דבר? כי בא סוס פרעה. סוס? סוסים, איך סוס? אתה יודע כמה סוסים היה? מלמד שאצל הקדוש ברוך הוא, כל הסוסים שבעולם זה כמו סוס אחד, מה אתה נבד? סוס, סוס אחד, אתה נבד? אבל אתם יודעים, אנשים, סוס מוכן ליום מלחמה ולשם התשועה. לא בגבוה, איך כתוב שם? שקר הסוס לתשועה וברוב חילו, לא ימלט. שקר הסוס לתשועה, שנראים הרבה סוסים, זה נראה תשועה, וואי, וואי, תראה כמה הם, קרעו אותה. אתם יודעים כמה סוסים הגיע סנחריב? כך סיפרתי לכם. מה נשאר מהם? קדחת. כולם מתו, לא נשאר מהם כלום. אבק. שקר הסוס לתשועה. וברוב חילו לא ימלט. יש מישהו אחד שהוא עושה את המלחמות. שהוא מנהל את העולם. הוא עושה הכל. ומלחמות אני עשיתי. האדם עושה חשבונות, האלוהים עשה את האדם ישר, והם הביקשו חשבונות רבים. אם אני אעשה ככה, אז ככה. מה אתה מתחשבן, תגיד לי? השם אמר, אתה עושה. אתה המלך, אני העבד. אתה מצווה, אני עושה. אני לא שואל שאלות. אנא עבדא דקוד שבריחו דסגיד נקמה. אתה יודע מה זה סגיד נה? משתחווה. אמרתי לכם פעם מה אומר המהר"ל מפראג. מה זה השתחוואה? למה בכלל הקטע הזה של השתחווה? למה לא במקום לבוא למלך להשתחוות לו תעשה ככה? תצדיע. במקום להשתחוות תעשה, אני יודע מה איזה תנועה ביד. מה מצאו בהשתחווה? אומר המהר"ל מפראג, תקשיבו איזה יופי. מה השתחווה פירושו השתוואה. מה זה השתוואה? שוויון. מה זה שוויון? אומר המהר"ל מפראג, תראה. כשאדם עומד, יש בגוף שלו היררכיה. יש ראש שזה למעלה, עיניים בגובה, אף יותר למטה, פה, יורדים לחזה, בטן, ובסוף זה הרגליים. אז יש היררכיה, נכון? גובה, מי למעלה למטה. אומר הרב, הרב פרק, אבל שמשתחווים, אתם יודעים איך משתחווים באמת, זה פישוט ידיים ורגליים. אתה שוכב על הבטן, ועם ידיים פתוחות. אומר המהר"ל, עכשיו תגיד לי, אתה רואה הבדל בגובה? בין הפה לרגליים, הכל אותו גובה, נכון? אומר, זה השתוואה, הכל שווה, אין הבדל. אומר המהר"ל מפראג, זה השתחווה, פירושו של דבר, כל כולי אותו דבר, אותו גובה, כל כולי בטל ומבוטל, אני דבוק לרצפה, דבוק לאדמה, אני מבוטל בפניך. זה השתחווה, סגיד נקמה. אני משתחווה לפניך בראש שלך. אני מתבטל. אתה אומר, אני עושה. אבל אני לא מבין, אני מתבטל. מה פירוש המילה התבטלות, תגידו לי את זה. התבטלות, פירושו של דבר, שאני לא מבין כלום. נכון, ראיתי, אבל לא מבין. לא יודע לקרוא את התמונה. מי יודע לקרוא את התמונה? רק אחד יודע לקרוא את התמונה, והוא יודע מה יהיה. רבותיי, הדברים אמורים אלינו, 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 וגאלתי אתכם אחרית כראשית, אחרית כראשית. איך עם ישראל יצאו ממצרים? אתם יודעים על איזה אמונה מדובר? זכרתי לך חסד נעורייך, עבד כלותך, לכתך אחרי במדבר בארץ לא זרועה. אתם יודעים לחשוב על זה, רבותיי, לצאת ממצרים לאן? אתה לוקח אותנו לווילות, אתה לוקח אותנו לצימרים, אתה לוקח אותנו לאן?
למדבר. מדבר עם תינוקים, עם תינוקות. 40 שנה היו במדבר. אתם חושבים על המספר הזה? רבותיי, זה לא דקה, 40 שנה. תאר לעצמך עכשיו אחד פה בן 40, מהיום שהוא נולד עד עכשיו הוא היה במדבר. אתם חושבים על הדבר הזה? איך הם יצאו? איך? ויאמינו בשם ובמשה עבדו. מאמין גם בשם וגם במשה. משה אומר, זה כאילו השם אמר. גמרא אומרת, כל החולק על רבו כחולק על השכינה, שנאמר, וידבר העם באלוהים ובמשה. שואלת גמרא, איפה דיבר על משה? על השם. דיבר רק על משה. אלא כל החולק על רבו, דיברו על משה, כאילו דיברו על השם. שלמות. משה זה הפה של הקדוש ברוך הוא. צדיקים, פה של הבורא. מה הוא אמר? שכינה מדבר מתוך גרונו. איי, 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 איזה כוח היה להם לעם ישראל. אתם מבינים על איזה גודל אמונה מדובר? אותה, אתם חושבים שהיום בימינו, עכשיו, בתקופה הזאת שאנחנו מצאים, והגעלתי אתכם אחרית כראשית להיות לכם אלוהים, האחרית תהיה כמו הראשית. כתוב שהניסים בדור הזה שלנו, בקציעת מצרים, שהיו במצרים, הם יהיו כאלה קטנים ליד הניסים שיהיו אצלנו עכשיו. מישהו יודע איך נצא מהקורונה, מישהו יודע איך נצא מכל הבלגן שאנחנו מצאים. יש השתבח שמו והתעלה לעד הרבה דרכים למקום. אנשים סומכים על, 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 על חיסונים. אנשים סומכים, מה אתה סומך על חיסונים? אני לא מדבר עכשיו על החיסון עצמו. רבנים אמרו, גדולי ישראל אמרו, הם אמרו, אנחנו עושים. לא מתווכחים, לא מדברים. זהו אמונה, נגמר. אבל שאלה אחרת. אתה מאמין בחיסון או שאתה מאמין בקדוש ברוך הוא? אמרתי לכם, בן אדם מאמין בתרופה? אוי ואבוי לו. מה, אתה מאמין באמת שתיקח אקמול אז אתה תהיה בריא? תיקח אנטיביוטיקה אז אתה תהיה בריא? איזה שטויות אלה? זה יכול לרפא אותך? מי מרפא? הוא רופא כל בשר, הוא מפליא לעשות. אז מה אתה מאמין בכדור? אמרתי לכם, הרי שולחן ערוך אומר, לפני שאדם לוקח תרופה, צריך להגיד, יהי רצון מלפניך, שם אלוקיי ואלוקיי אותה, שיהיה עסק זה לי רפואה שלמה מן השניים, כי רופא חינם אתה, שתה את התרופה, סיימת לבלוע אותה, תגיד, ברוך רופא חולים, כך כתוב שולחן ערוך. אז מה? אני מאמין בתרופה או ברופא? מה רופא יכול בסוף? לא, אני מאמין בו. אני מאמין בקדוש ברוך הוא שהוא שלח שליח את הרופא הזה לרפא אותי. דרך אגב, בעל שם טוב הקדוש היה אומר שאדם צריך ללכת לרופא שילך לרופא הכי גדול שיש. עכשיו תשאלו אותי שאלה. רגע, אתה כרגע אמרת שזה בכלל לא משנה. כאילו, הרופא לא מרפא, זה הקדוש ברוך הוא. אז מה זה משנה אם רופא גדול או רופא קטן? קשיבו טוב מה אומר, מה אומר הבעל שם טוב הקדוש. אומר הבעל שם טוב הקדוש, דע לך, רופא... ליד רופא קטן, הוא אומר, יש מלאך רפאל קטן, בחינה קטנה של מלאך רפאל. הכוח שלו קטן מאוד לרפא. כמה שהרופא יותר גדול, הבחינה של הרפואה, מלאך הרפואה יותר גדול לידו. אומר, עצם העובדה שהיית אצלו בחדר, אפילו נכנסת, יצאת, קיבלת רפואה. שמעת מה שזה? מביא לה לרעיון. הרבה פעמים אתם יכולים לראות את זה. היית אצל רופא? לא לקחת שום תרופה לכאורה. סתם היית? פתאום תרופה, אתה מתחיל להרגיש טוב. מה קרה? מלאך רפאל היה שם. אתה מבין את זה? מה אתה חושב שרופא? בוא הנה, אני אומר לך, הייתי ליד הרופא, נהייתי בריא. מה אתה חושב שהרופא זה... זה ונטה, לוקח את החיידקים? לא, יש לו בחינה של מלאך שנמצאת לידו. ומי שיסתכל רבותיי פעם, יש רופאים כאלה צדיקים, שיש להם למעלה, מעלה, ראש להם תפילה של הרמב״ם, תפילת הרופא. ראיתם פעם את התפילה הזאת? איזה תפילה! ריבונו של עולם, כמה הוא מתפלל לשם שלא תבוא תקלה על ידו, ואני רוצה לרפא בן בן ברית, בני שלם בני ברית, כל כולי אליך, מה זה? זה רופא שחי עם אמונה. הרמב״ם היה רופא כמותו בעולם. לא היה רופא, השבוע היה פטירתו של הרמב״ם, הרופא הגדול של מלך מצרים. מי יכול להבין מי זה היה הרמב״ם? מי יכול להבין? רבותיי, אין דבר שהוא לא היה יודע לרפא. מכירים את הסיפור עם הרמב״ם, שפעם היו מקנים בו, ידוע, כל מי שהוא יהודי אז מקנים בו. המלך היה מאוד אוהב אותו, כי הוא היה באמת רופא חסד. אז הם אמרו לו, אדוני המלך, איזה מין רופא יש לך? איזה מין רופא יש לך? אתה אף פעם לא חולה והוא לא מרפא אותך. אז המלך הרמב״ם, מה אתה אומר? אז אמר לו, אדוני המלך, רופא טוב זה לא רופא שכשאתה חולה הוא מרפא אותך. רופא טוב זה שנותן לך אוכל טוב שלא תהיה חולה, זה הרופא האמיתי. אמרו לו, הוא לא רופא טוב, אנחנו רופאים טובים, אנחנו. הוא לא יודע להיות רופא. אמר להם המלך, טוב, זה מה שאתם אומרים. אבל אני אומר לכם שהוא רופא הכי טוב. אמרו למלך, תדע מה, בוא נעשה תחרות. מה התחרות? עלה רופא אחד מהכי גדול אמר, אני אכין רעל, והוא יכין רעל. אני אשתה את הרעל שלו, הוא ישתה את הרעל שלי. ונראה מי יצליח לחיות אחרי הרעל של השני. מול הרמב״ם אמר בשד. אמר, זה... אמרו, אתה תהיה ראשון, הרמב״ם יוכל ראשון את הרעל שהכין זה הרשע הזה. הוא הכין רעל, שם בפנים,
מה שמצא ולא מצא. מצא רעל של נחשים שם בפנים, מצא ציאניד שם בפנים, כל מה שמצא שם בפנים. המלך אומר הרמב״ם, אתה מוכן? אמר לו, כן. הרמב״ם קרא לתלמידים שלו, אמר להם, אתם רואים? איך שאתם רואים שאני שתיתי את זה, משתנות הפנות, הפנים שלי, קחו אותי מיד הביתה. יקחו הנה איזה שיקוי, תנו לי לשתות את זה, אל תדאג, הכל יהיה בסדר. רבנו, תתמוד. שקט. נתנו לו את הרעל, הרמב״ם נהיה כאילו ירוק, פחד אימים. זהו, עוד שנייה עומד, העיניים שלו יצאו מאחורי. תמיד שלקחו אותו הביתה, נתנו לו את השיקוי, הרמב״ם שתה והתחיל להקיא ולהקיא ולהקיא ולהקיא, כל הרעל יצא, כמה ימים נח, חזר לאיתנו. וישוב הים לפנות בוקר לאיתנו. הרופא ההוא מת. הוא אומר, אם הוא יצא מזה, וואו, על הרעל שהוא הולך לתת לי, ימלא. בא הרמב״ם אומר לו, אתה הבאת לי רעל, אה? זה רעל זה? מה, אתה ילד קטן? בוא תראה מה זה רעל. ההוא, רק מהפחד שלא מת. בא אליו הרמב״ם, שם לו בפן, נפל מת. המלך אומר לרמב״ם, מה זה הרעל הזה? אמר לו, אדוני המלך, יתעם. רשע, אתה רוצה להרוג את המלך? אמר לו, אדוני המלך, אני אביא לך רעל, תתעם. מה תתעם? אתה מטורף. אדוני המלך, אני אביא לך משהו לא טוב, תתעם. דבש. אמר לו, אז איך הוא מת? אמר לו, מה הפחד הוא מת? רק מהדמיון שלו, שהוא אמר בראש שלו, בוא הנה, אם אני הבאתי לו רעל והוא יצא מזה, לך תדע איזה רעל הוא הביא לי. רק מהפחד שבלט את הדבש, הוא מת מהדבש המשוגע הזה. זה רמב״ם. החוכמה שלו הייתה, אין דברים כאלה. הרמב״ם היה מרפא את כולם. הגאונות שלו בחוכמת הרפואה הייתה מיכילנה בכלל. היה לו ספר, תראו לעצמכם, היה לו ספר, שהוא צייר בספר הזה את כל סוגי הנחשים, ומה הנסיוב לכל נחש שנשך את האדם. אתם יודעים מה שזה? כל נחש. זה נחש בריח, זה נחש חב זרועות, זה נחש דלפון, זה נחש מלפפון, זה נחש עמבה, זה נחש ממבה, זה נחש עמבה. כל נחש כותב לך לידו מה ייקח ויתרפא. אין דברים כאלה. והרמב״ם בסופו של דבר מה אמר? תשמעו לב המילים. כל החוכמות שלמדתי בחיים שלו, חוכמות הרפואה וחוכמות הזה, כולם לא עשיתי אותם אלא רקחות וטבחות לחוכמת התורה. הכל כלום. הכל זה תורה. וכל מה שאני יודע זה מכוח חוכמת התורה. והפוך בה והפוך בה זה כל הבא. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שאין חוכמה כחוכמת התורה. ואין אדם, רבותיי, מושלם כמו אדם שמשלים את חייו עם תורה, עם יראת שמיים, עם שבת, עם מצוות, עם תפילה מעומק הלב, עם ציפייה לקדוש ברוך הוא, עם עשייה לעשות את מה שהשם אומר. אל תיכנס לחשבונות שמיים, בחיים שלך. שם ציווה, אתה עושה. בחיים, בחיים, אבל בחיים, רבותיי, תצמרו מה שאמרתי, בחיים לא יכול לצאת לך תקלה אם עשית מה שהשם אמר. אין דבר כזה. אין מציאות כזאת בעולם. סלטות באוויר, אין דבר כזה. אם עשית מה שהשם אמר, לא יכול לצמוח מזה בחיים משהו רע. ואם בכל זאת ראית שיצא מזה משהו רע, חכה. בוא נראה מה יהיה בהמשך. גם יוסף ראה חס ושלום שיצא משהו רע לכאורה. הלכתי, עשיתי כבוד אבא, והוא עשה אותי שליח גם בהליכה וגם בחזרה, לך נראה שלום אחיך והשיבה לי דבר, בכוונה הוא עשה אותו שליח מצווה בהליכה ובחזרה. והנה יוסף נפגע! הוא נפל לבור! מה בסוף? אתה ראית חצי תמונה, בוא נראה מה בסוף. או, חייתני מיאר דיבור, מהבור הזה אתה חיית אותי, תראה מה נהייתי. מלך על כל ארץ מצרים, שליט 80 שנה מלך במצרים. יש דבר כזה? אין דבר כזה. מה אתה מבין בחיים שלך? כלום. אנחנו רואים חצי תמונות. אפילו חזקיה המלך חצי תמונה. אנחנו לא רואים. אברהם אבי משה גם כן לא הבין איך שרואים. אנחנו צריכים לדעת, אף אחד לא רואה, יש אחד רק שרואה. הוא יתברך, הוא הרואה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אנחנו צריכים להתחזק. תחזק באמונה, בספרת בתקופה הזאת. ולדעת, וגאלתי אתכם אחרי כראשית, אנחנו לפני הגאולה הגדולה והשלמה, בעזרת השם יתברך בקרוב, ותחזינה עינינו בשובך לציון ורחמים. כל אחד מאיתנו צריך לייחל ולצפות, ולדעת. חס ושלום, לא, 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 לא. אנחנו לא מוסתרים מהבורא, הוא רואה אותנו. הוא רואה בצרה שלנו, כואב לו. השם נגלה למשה רבנו בסנה. משה רבנו בוכה, אומר לו, תגיד לי, איך אני נגלה לך? בסנה של קוצים. למה בקוצים נגלה השם, לא בפרח יפה? מה קרה? בכל צרתם לא צרתו, גם שכינה בתוך הקוצים. איפה אני נגלה לך במקום קוצים? גם לי קשה. בכל צרתם לא צר. הרב, הרמק הקדוש כותב בספרו,
תומר דבורה, הוא אומר, בכל צרתם לא צר, לא צר, נכון? איך כותבים לא? לא, כותבים עם וו. לא, כותבים עם א', שם כתוב בכל צרתם לא צר עם א', אומר למה? מלמד שזה א' שמגיעה צרתם לפלא העליון. זאת אומרת, למעלה, למעלה, בשמי שחקים צער גדול שעם ישראל סובל. בזמן שדמן של הרשעים בישראל נשפך, שכינה צועקת ואומרת, קלני מראשי, קלני מזה רואי. אז אנחנו יודעים מה זה? אנשים חושבים, אני בצער, השם בצער, שכינה בצער. איך כתוב שמה? איך לשון הפסוק? איי, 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 איי. צורך ימי סביעו והריאו בשועתי. שועתי? הריאו בשועתו. אומרים חזל ישועתי, כביכול שעם ישראל יוצאים מצרה לרווחה, זה ישועה של השם גם. גם הוא יוצא לרווחה. גם הוא היה בגלות. שכינת בגלותה. שועתי, זה ישועה שלי קודם כל. גם שלכם, שלי. עם ישראל יוצאים מצרה. אתם שומעים מה שזה? כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אנחנו בידיו של הקדוש ברוך הוא, מחזיק אותנו ככה. היי בני, כל טוב. אל תדאג. אנחנו מתקדמים. עוד צעד ועוד צעד. קשה. עוד מעט הכל יהיה בסדר. ברור העולם יעזור, שבאמת נזכה לראות בקרוב ימים טובים. ימים מוצלחים, גם עכשיו זה ימים טובים, אבל בעזרת השם ימים עוד יותר טובים. נראה ניסים ונפלאות, ויראינו בקץ הפלאות, נזכה לגאולה שלמה. נראה בימינו, אמן ואמן.